שלום חברים, אני תמיר, מ-ALM Toolbox, אנחנו המפיצים של גיטלאב בארץ ובעולם, כבר למעלה משלוש שנים. אני שמח להציג כאן וידאו שהוא דמו טכני, עדכני ותמציתי על גיטלאב CI/CD, וידאו שבחרתי מבין 10 וידאוים בנושא. גיטלאב CI/CD מאפשר לכם לממש בקלות Continuous Integration ו-Continuous Delivery או Deployment, לחסוך זמן באמצעות אוטומציה, לצמצם סיכונים שנובעים מבאגים ובכלל, לדלבר מהר יותר את המוצר שלכם. אז הכלי מגיע בצמוד ל-Version Control עם דשבורד ו-Container Registry, כתוב בקוד פתוח, כולל למעלה מ-60 פיצ'רים שחלקם הגדול חינמי, וניתן להשתמש בו גם ב-On-Premises, כלומר על מכונות פרטיות שלכם, על Data Center פרטי משלכם, או בענן. זהו אחד הכלים המובילים היום ל-CI/CD, אם לא המוביל ביותר, ולמעשה, דה פקטו, הוא הסטנדרט המתהווה היום ל-CI/CD מודרני שמותאם לקונטיינרים ולקוברנטיז. לנוחיותכם הוספנו כתוביות, סיכום תמציתי שכתבנו בעצמנו על התוכן של הוידאו וגם את הטקסט המלא של הוידאו. מתחת לוידאו יש קישור לטופס השארת פרטים, דרכו תוכלו לקבל מיידית את הוידאו המלא והסיכום שלו.